הבטחה גדולה כבר אמרנו, הגיע הזמן לקיים. יונתן, בהצלחה. הלאה, יונתן! בוא נראה מה הוא מצליח לעשות הערב. עובר מצוין, יופי, זה מאחוריו. וואו, בואנה, זה היה הכי יפה עד עכשיו. בלהוט הערב, בלהוט רסקין, הוא רץ את המסלול, או איך שהם אומרים בשפת הנינג'ה, להפליש. זה מושג שכדאי לזכור. מאחוריו, קדימה, הגשר, יש לו הרבה זמן. רוץ, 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 מצוין. מעולה, הגלגלים לא זזו בכלל. מה זה, מה קורה כאן? מה זה? יש שם חדש מאחורי. לא הייתי מרוכז, אמרת להפליש? להפליש את המסלול, זה מושג הנינג'ה שמישהו בא, לא יודע, לסיים את המסלול, לרוץ אותו. לפלש אותו, אז בוא נראה אותו מפליש עד הסוף. קדימה, יונתן, אנחנו בונים עליך, קדימה. איזה ילד פלא. ראשונה מאחוריו, כברת שנייה, עכשיו הנה סיבוב. 270 מעלות, יסובב את עצמו עכשיו עד הייצוב, מנסה לייצב, מייצב את עצמו עכשיו. קדימה, עכשיו. קדימה, יונתן. שליחה אל הכברת השלישית, ואיזו קלות הוא עושה. סיים, זה מאחוריו. שבע את הפעם בעונה לכל שאר המתמודדים, צריך לבשר להם שיונתן הגיע. אני בשוק שהלוקשים שאני מכרתי לכם, הכל היה אמת. מדהים, הראשון שמגיע למכשול החמישי אחרי דקה. בינתיים אפילו כמה שניות מהיר יותר מבר סנפיר. אתה יודע כמה החברה שלו לחוצה. אחותו, אוקיי. מה, עם הרעיון? אתה לא זוכר את חברה שלו? תראי, חומרת, ילדה בת 3, מטורפת. זה החברה שלו, בן 17. אחותו הקטנה. זו חברה... רותם, זאת ילדה בת 6, מה יש לך? מאחורה על המסלול, מאחורה. זאת ילדה בת 6. היא שם. אנחנו עכשיו עם יונתן הרן, כמה כוח עוד נשאר בו. מתחיל קצת לנער את הידיים, משדר אולי טיפה קצת קושי. אני מזכיר, אם הוא עובר את המכשול החמישי, דום שניאורסון בחוץ. לא, אבל חשוב להזכיר, הוא מגיע מהטיפוס, זה המכשול שלו, האחיזה. הידיים אמנם קצת עייפות והן מחומצנות, אבל הוא יכול לעשות את זה. שעון דקה אחת, 32 שניות. בואנה, הוא פשוט מדהים, הוא מזנק הכי מהר מכולם. זינק למכשול הזה מהיר יותר מכל המתמודדים. זאת אומרת, אם יעשה כאן קיר עד הסוף, ישמור על הקצב, יש לנו מקום ראשון חדש. עוד רגע שם. קדימה, יונתן. כרגע בר סנפיר במקום הראשון. האם יונתן הרן עומד לעקוף אותו? בואנה, אני בשוק ממה שאני רואה. איזה יופי מסובב את זה. ותראה, הוא עושה מאץ'. ידית אחרי ידית, אחרי ידית. הוא עושה מאץ', פנומן, תראו איך הרגליים מנווטות את הגוף. הרגליים כאילו מטפסות באוויר, כאילו מפתל באוויר. לא ראיתי מתמודד כזה בכל העונות של הנינג'ה. הוא עושה זה באמת בצורה מדויקת ויעילה. לא ראיתי מתמודד כזה! יש, מאחוריו, מה שאומר שאנחנו ניפרד מתום שני אוסו. מה זה? אלוף, מי אתה? מי אתה? מה קורה כאן הערב במקצה הזה? הוא מבקש, ראית? הוא מבקש מהחברים, מהמשפחה, להיות בשקט, הוא רוצה להיות מרוכז. הוא בוחר במגה, קיר ירדן. אמיץ, הוא אמיץ. גם על קצב של מקום ראשון. יש סיכום. די, שקט. יאללה, יונתן, קדימה. הנה, הסיים של מגה, קיר ראשון הערב. יואו! קדימה. אפילו לא נח. הוא אפילו לא נח. קיר שני, יש, מצוין. הטלוויזיה של ישראל 12